Dans l'après-midi, chef, qu'est-ce qu'on prépare? Alors là, on va sur... l'idée, c'est le fast-food. הרעיון הוא פסט פוד, כמו שאמר השף אילן, מנה מהירה, מיזם פלס צריך להיות מוכן. Donc on a fait la mise en place. Alors l'idée fast-food, bon, des fois en arrière-cuisine, on ne met pas forcément les gants. Mais là, comme on va travailler devant le client, il faut mettre les gants pour le fast-food. אוקיי, מכיוון שאת הפסט פוד לא עושים אותו מאחורי הקלעים, אנחנו עושים אותו מול הלקוח, אז צריך לעבוד עם כפפות. Voilà. Donc on a pris le filet de thon. המרכיב העיקרי של המנה הוא פילה טונה, טונה אדומה. Donc on a pané avec paprika et aussi curcuma. הוא ציפה את הנתחים של הטונה שאתם רואים פה על הצלחת בקורקום ופפריקה. Voilà. Et donc on va le faire rôtir. ואז הולך לעשות לזה צלייה. combien de temps? 4 minutes. 4 דקות. ומשתמש בפרימה. Donc il faut pareil dans le four cinéma. C'est allumé ça là? Oui, on a allumé ce coup-ci à 200 degrés, elle est chaude. Okay. Voilà, on va mettre un peu de sel quand même. C'est מלח שולחן. On a mis les épices, mais il n'y a pas de sel. Et puis, il faut quand même un peu de sel. Et là, on va faire rôtir. Voilà, avec les épices. פעם ראשונה שאני רואה שמקבלים את הטונה לפני אבל אם הוא עושה את זה, הוא יודע מה הוא עושה. לא סתם קיבל קטר. Donc là, ça va rôtir en mise en place. On a fait des petits pains individuels. לחמניות אישיות. זה יהיה, השם המנה זה בורגר טונה. On va séparer en deux. הוא פותח את הלחמניה, כמו להכנה להמבורגר. Voilà, tout simplement. Donc le pain, on l'achète dans le commerce. Alors on va mettre de l'huile d'olive. On fait à la française. הוא ימרח את זה בשמן זית. Chef, Oui. pour quelle raison on assaisonne le thon avant de le faire rôtir? Parce qu'il y en a qui le font rôtir. Oui, qui mettent. Moi j'aime bien cette croûte. Ça va former une croûte autour avec les herbes. Ok, avec les épices, pardon. הוא יוצר בעצם מין קליפה קריספית לנתח של הטונה. לפפריקה משרפה אמר? לא. הוא אומר שלא. שאלתי אותו אם הפפריקה לא תהיה מרה אחרי הטיגון, הוא אומר שלא. אבל הוא לא יודע שיש כל זמן. אילן, ולמה יש כאלה שלא מטפלים לפני? באיזה סיבה? מה לקבל? כי אני אוהב לישון. Voilà, donc on a préparé. אם לא יהיה את המילה למה, לא יהיה לי למה לחיות. On a préparé la mayonnaise française avec les moutardes, les œufs. הוא הכין מיונית עם החרדל, הביצים. Voilà. Et donc on a mis de l'avocat. אבוקדו, assaisonné הכל. Oignon rouge, sel, poivre. בצל אדום, מלח, פלפל. Voilà. Et par ça, il n'a rien.
sel, poivre, סל פואר, jus de מלח citron. פלפל ומיץ לימון כמובן, Voilà. כדי שהאבוקדו לא ישקיר. On peut aussi préparer, moi j'aime beaucoup והוא מת על הכוסברה, les coriandres. הוא מקצץ את הכוסברה, Mais c'est pas couper les gants en plastique. Hein. הוא בעצם, אתה תסתכל על המחט שם? אני רוצה להפריע למשה. Donc on rôtit bien le thon sur les quatre faces. כן, הוא על כל שטח הפנים של נתחי הטונה הוא צורב אותם יפה. Voilà. Pendant ce temps-là, on va commencer le montage. הוא עכשיו מתעסק בהרכבה של המנה. מניח את האבוקדו. Alors c'est généreux. Pourquoi? Parce que souvent on mange juste un hamburger. צריך להיות פה, המנה היא מאוד נדיבה במעלית שלה, כי בדרך כלל אוכלים רק המבורגר אחד. Alors vous avez compris, le terme hamburger, c'est on prend la main et on met à la bouche. Voilà, mais c'est l'idée, c'est l'image qu'on en fait avec du thon. On peut le faire avec aussi du végétal, on peut faire ce qu'on veut. המושג של, הוא מסביר בדעה שלו שהמושג של המבורגר זה להחזיק בשתי ידיים ולאכול. Un petit peu de salade. חסה רגילה, חתוכה לשיפונד. Donc là, le thon, il va être prêt. הטונה עוד מעט תהיה מוכנה. להזכיר, הרעיון היה פאסט פוד, אוכל מהיר. On va apporter un petit peu d'acidité avec du citron. קצת חמיצות של הלימון. Simplement passer avec la petite râpe microplane. Voilà, donc c'est prêt. כן, הטונה מוכנה. On va תמיד זה מניו רר. Donc là, on va couper des petites tranches. ואז פורצים את זה יפה. Voilà, donc on garde bien rosé à l'intérieur. Hein. כן, כל מי שעובד עם טונה יודע שזה מוגש רוז כזה. ודעת לימון. שוב פעם זה בשביל לתת איזושהי חמיצות למנה. Et pour tenir un petit peu, ואת המיונית מעל. la mayonnaise. וסוגרים. Et voilà. Ça nous a pris 5 minutes. À partir du moment où le pain est prêt, le plus long c'est cuire le... ברגע שהלחמניה מוכנה, Voilà. סך הכל הלחמניה וכל המיזנפלס פה של המיונז מוכן. Voilà. ורק מה שנותר זה הצלייה של הטונה. La couleur est importante de rosé comme ça. זהו, המנה השנייה, ומי שהחזיק סטופר אז הוא כבר סיים לפני הזמן. Voilà. Chef, si vous voulez goûter. Toi qui es prêt? L'idée c'était de prendre du thon cru
pour pouvoir faire la recette. Parce que si on prend du thon en boîte, c'est beaucoup plus facile, mais c'est moins, pour moi, gastronomique. Oui, bien sûr. הוא אומר שיש כאלה שהשתמשו בטונה, נתחי טונה מקופסה, שזה ממש לא לעניין, כן? אז בשביל לעשות את זה אלגנטי וקלאסי ומקצועי, אז הטונה הטריה, האדומה, היא תיתן פה את היופי של כל Bravo chef. Voilà, simplement. כן? Si vous voulez goûter, chef, c'est amer. מצוין, מה אני אגיד לכם? לא מר, מצוין, רך, טעים. אין מה להגיד. אלוף הוא אלוף. זה très bon. Ça vous plaît? Tu peux te tourner vers moi, s'il te plaît? Oui. זה עניין הכל של שליזה. Non, non, en arrière, en Goûter arrière. le thon, quand, si vous voulez, je peux couper les tranches. רק אם זה better, if you... כן. תחתוך את זה לפרוסות, בבקשה שנוכל לתת לאנשים. עכשיו תקשיב. לא, זה סודי. ובטח לך אני לא אתן את זה, אני יודע, ישרת היום, עוד היום תתחיל. ענת. ותגיד שאתה המצאת. לא, בסדר, תצאי יחד גם ככה. אבל בכל זאת נשאל אותו.